נשמי עמוק דרך האף, ממלא את הריאות ותשחררי כל מה שלא משרת אותך עוד. הביא את המודעות לאדמה מתחת לכפות רגלייך. את חשה חום מתקתק מסביב לרגלייך, אצבעותייך, קרסוליך. קחי את רגל ימין אחורה, ברכיים רכות. שתי ידיים עולות לתפוס צוואר, והברך עולה לנקודת חולשה. המפסעה, הבטן, הראש, הוויברציה החמה נעה לתוך זרועותייך וכל הדרך לתוך. אצבעותייך חזקות וישרות, הבוהן מקופלת. כף יד יוצאת ישרה, פוגעת באף או צורדת פרצוף. ומנהרה חוזרת להגן על הראש. ולסיום, שחררי את הלסת, השפתיים והשרירים הקטנטנים מאחורי עינייך. צנדר פנימה, שתי ידיים מאחורי צוואר התוקף, מכת קודקוד במלוא הכוח.